מכירים את האדם הזה שתמיד אומר לכולם, תשקיע, תתחיל, אל תפחד. ואתה מתחיל, עם 30,000 שקל, מלא מוטיבציה, מלא ביטחון. רק כדי לגלות שאחרי שנה אתה מסתכל על התיק והוא פחות ממה שהתחלת איתו. זה בדיוק מה שקרה לי בשנה הראשונה שלי בהשקעות. היום אני הולך לספר לכם על כל הטעויות שעשיתי, לא כדי להתלונן, אלא כדי שתלמדו מהן. כי אני יודע שיש עוד הרבה משקיעים מתחילים שם בחוץ שעושים בדיוק את אותם טעויות. אז בואו נתחיל. טעות מספר 1. נכנסתי בלי תוכנית. פשוט ראיתי שכולם מדברים על מניות. קראתי כמה מאמרים באינטרנט ואמרתי לעצמי, יאללה, בוא ננסה. לא היה לי שום תוכנית. לא ידעתי כמה אני רוצה להשקיע כל חודש, לא ידעתי מה המטרה שלי, לא ידעתי מה הסיכון שאני מוכן לקחת. התוצאה? קניתי מניות כי זה נשמע טוב. מכרתי כי זה ירד קצת. קניתי שוב כי זה עלה. בלי תוכנית אתה לא משקיע. אתה סתם זורק כסף. טעות מספר 2. השקעתי רק במניה אחת. ראיתי מניה ישראלית שהולכת להתפוצץ. כולם דיברו עליה. אז שמתי עליה את כל התיק. אחרי חודשיים היא ירדה 35%, והתיק שלי פשוט נמחק. היום אני יודע, פיזור זה לא אופציה, זה חובה. טעות מספר 3. קניתי כי כולם קונים. פומו, פחד להפסיד. ראיתי שכולם קונים מניה מסוימת, אז גם אני קניתי. בלי לבדוק, בלי להבין, בלי שום סיבה אמיתית. היום אני יודע, כשכולם קונים, זה בדיוק הזמן להיזהר. טעות מספר 4. מכרתי בפאניקה. השוק ירד, התיק שלי היה באדום, והרגשתי שאני הולך להפסיד הכל. אז מכרתי, בהפסד, כי עדיף לצאת עכשיו לפני שזה ימשיך לרדת. אחרי שבועיים השוק עלה, והמניות שמכרתי עלו 25%. זאת אחת הטעויות הכי נפוצות בין משקיעים מתחילים. טעות מספר 5. לא השקעתי בעצמי. חשבתי שההשקעה זה רק כסף. שכחתי שההשקעה הכי חשובה זה אני. בשנה הראשונה לא קראתי ספר אחד על השקעות. לא למדתי איך לקרוא דוחות כספיים. לא הבנתי מה זה forward PE. פשוט זרקתי כסף, בלי ידע, בלי הבנה. טעות מספר 6. עשיתי השוואה ביני לבין אחרים. ראיתי בחור בן 24 שכבר יש לו 400,000 שקל בתיק. ואני עם 30,000. הרגשתי כישלון, כאילו אני מאחור. היום אני יודע, הדרך שלך היא הדרך שלך. אל תשווה את עצמך לאף אחד. טעות מספר 7. לא היה לי למה. למה אני משקיע? לא ידעתי. רציתי להתעשר. רציתי שיהיה לי כסף. אבל לא היה לי חזון אמיתי. כשאין לך למה, קל לוותר. קל למכור בפאניקה. קל להפסיק. טעות מספר 8. לא נתתי למנצחים שלי לרוץ. קניתי את מניית מטה כשהיא הייתה על $90 למניה. תוך זמן קצר היא קפצה ל$237. מכרתי ברווח מדהים, הרגשתי גאון. אבל שנה וחצי אחרי, מניית מטה הגיעה ל$600 למניה. הבנתי שהרווח המהיר גרם לי להפסיד את הרווח הגדול. לא נתתי למנצח שלי לרוץ. זו אחת הטעויות הכי כואבות שלי עד היום. אחרי שנה, הבנתי שהטעויות האלה כואבות, אבל הם גם לימדו אותי יותר מכל ספר. היום אני משקיע אחרת, עם תוכנית, עם סבלנות, עם ידע ועם למה חזק. אם אתה עכשיו בשנה הראשונה שלך, תדע שאתה לא לבד, וכל הטעויות שאתה עושה עכשיו, הם בדיוק מה שיהפוך אותך למשקיע טוב יותר. אם הסרטון הזה נגע בך, תלחץ על להירשם ועל הפעמון, ותכתוב לי בתגובות מה הייתה הטעות הכי גדולה שלך בשנה הראשונה. התוכן בערוץ זה למטרות חינוכיות ובידור בלבד. אינו מהווה ייעוץ פיננסי, ייעוץ השקעות או ייעוץ מס. כל השקעה כרוכה בסיכון. התייעץ תמיד עם יועץ מוסמך.